יום שבת בצהריים מזמין לי וולט. עד שהשליח יגיע יש משהו כמו 30 דקות. אז שם לי סרט, פותח טיק טוק, עוד חופרת, עוד אידיוט, הופה, מי זאת? בא לחפש באינסטגרם, ואז קולט שכל החברים בים. אולי נלך? שולח וואטסאפ, בעצם בסה, כבר הזמנתי. לא חשוב, ויתרתי, חזרתי לסרט. הפסדתי את ההתחלה, אבל בסדר. יד אחת סיגריה, יד אחת מדליק. עין אחת צופה, עין אחת חזרה לפיד. מחליף סיגריה בשלט, ואז שלט שוב במצית, כי הסיגריה לא נדלקת. מה קורה בסרט? רגע, לא קלטתי מי נגד מי. כולה עוד שבת בצהריים, יום רגוע עם עצמי. פתאום שמעתי קול עמום. אתה רואה איך אתה פוחד משעמום? שאלתי מה, והקול ענה, מתי בפעם האחרונה לא עשית כלום? עניתי, זה נשמע לי שעמום. אבל מה אם השעמום הוא שער? הוא ענה לי חזרה. שער למה? לעצמך. מתי בפעם האחרונה נהנית סתם מעצם היותך? מה זה עצם היותי? הוא ענה לי, יהודי? מה הקשר? אתה נצר לשושלת של יהודים שהיו מתמודדים עם שעמום אחרת. במקום להיות משועממים, הם פשוט היו נהיים. לא סתם אדם באנגלית זה human being, כי להיות זה תהליך מתמשך, וגם אתה רוצה להיות, פשוט שכחת איך. זוכר שהיינו ילדים? זוכר שכל פיפס היה מעניין? כל שולחן היה סלע, כל בלטה הייתה לבה, ואתה קפצת בבין לבין, יכלת לבנות עולם שלם בסלון. זוכר שפעם כל אדם היה עולם ומלואו? כן, אבל אני כבר לא ילד, אין בי את אותה תמימות. מה אם הייתי אומר לך שיש, היא פשוט נמצאת מתחת לצורך להיות עסוק? אפשר לצטט לך פסוק? הוא שאל. אמרתי נו, והוא אמר, זכור את יום השבת לקודשו. מה הקשר? יענו תקדיש זמן להיזכר מי אתה, על אמת, בלי סיגריות, בלי סרט, בלי לחפש לאן ללכת, בלי טיק טוק או אינסטגרם, סתם לשבת בשקט. מתי בפעם האחרונה נהנית מעצם היותך כמו אז, כשהיית ילד? אני כבר לא אוהב שקט. למה? כי אני משתעמם להיות בו. אבל מה אם השעמום הוא שער? אבל מה אם אני לא רוצה לעבור בו? אז מה אתה כן רוצה? לא יודע, זה כאילו אני מחפש משהו שאני לא מוצא. עושה קידוש אצל ההורים ואז חוזר לזה. ולפעמים יש איזו ישיבה עם חברים, אבל גם שם אני כבר לא יודע על מה מדברים. אז אני שותה, אבל רק נהיה עייף מלהשתכר. זה כאילו יש איזה ריכוש שאני מנסה לשחזר, אבל אף פעם לא מצליח. כאילו יש באיזה קול שמדבר, אבל... שנייה, נראה לי שהוולט הגיע.